ערב טוב, כאן צלם ים בשידור היומי, השביעי באוקטובר 2007, יום ראשון של השבוע, שעה 4 אחר הצהריים, חוף הימיה. אז היום הייתה לנו התחממות קלה, ומחר יש לנו ירידה בטמפרטורות. לא שזה אומר שמצב הים משתנה באופן משמעותי, אבל אנחנו נמשיך לעקוב ונראה מה קורה. בינתיים, כמו שאתם רואים, הקייטרים עושים חיים בחוף הימיה, יש להם תנאים טובים, היו היום תנאים עד 18 קשרים, ומחר כנראה שתנאי הרוח יהיו יותר חזקים, יכול להיות מעל 20 קשרים. לסיכום, מצב הים נמוך ושטוח, צפי לגלים הבאים יהיה אולי בעוד 3 ימים. בינתיים יש תנאי רוח טובים לקייטרים, אנחנו נמשיך ונתעדכן. המשך ערב נעים לכולם, להתראות.